שלום, יש איזה דבר תורה ש-40 שנה לא אמרתי אותו. וגם עכשיו אני לא אמר אותו. אבל אני ארמוז לכם עליו. למה לא אמר אותו 40 שנה? כי לפני 40 שנה הייתי באיזה אירוע. ואני מגיע ואמרתי את הדבר התורה הזה. זה הדבר התורה שאבודרעם אומר על סדר הפרשיות של נחמו נחמו עמי. אני אומר אותו, אני רואה שכולם מסתכלים אחד לשני. לא הבנתי. מה מסתכלים אתם במבט כזה? טוב, אני גם אשאל את דבר תורה, נכנס מישהו אחריי, הוא תגיד דבר תורה, הוא אומר אותו דבר תורה. וכולם מסתכלים, גם אני מסתכל, כולם מסתכלים באיזה מבט, הבנתי למה מסתכלו כשאני דיברתי. אחריו נכנס עוד מישהו, שוב אומר אותו דבר תורה. בקיצור, 7 אנשים אמרו אותו יום את דבר תורה, אחד מהם זה היה אני. אמרתי בליבי, אנשים מחמת נימוס, מקשיבים, מעניינים בראשם, מה אני אחזור על דבר תורה הזה שכולם מכירים אותו? קיבלתי על עצמי לא לומר דבר תורה שכולם מכירים. לא תמיד אני עומד בזה, אבל... ואני מספר את הדבר הזה למה? כדי לומר, אדם צריך כתוב שהארי כותב, שהאדם צריך להיות לחדש בתורה. בשביל זה הוא בא לעולם, כן? לב חדש, רוח חדשה אתן בקיר בכם. זה חלק מתהליך הגאולה. יהיה רצון שנזכה להתחדש. שנה חדשה, אמן ואמן.